בכל הקריאות של מורה נבוכים, גם הקריאה השמרנית, הקריאה היותר רדיקלית, פילוסופית, לטבע יש מעמד מאוד מרכזי. הסיבתיות היא דבר מאוד, מרכיב מאוד מרכזי בתודעה הדתית של הרמב"ם. והרעיון הזה של הטבע כמדיום של ההתגלות, בא לידי ביטוי מאוד עמוק ביחס של הרמב"ם לשאלת הרע. ואני רוצה להתעכב עליה בגלל ששם, חוץ מהעובדה שעל הפרקים האלה יש הדים מאוד חשובים בתולדות המחשבה הדתית בכללה ובתולדות ההגות היהודית, הם גם משקפים מאוד עמוק את התודעה הדתית של הרמב"ם, ואולי המפנה שהוא מחולל בהגות היהודית בכללה. לרמב"ם מאוד חשוב לטעון שהיקום כפי שהוא, העולם כפי שהוא, הוא טוב. כן? כשהוא מגיע לפסוק, בהתגלות של האל למשה, אחד הרגעים היותר פיליים במקרא, משה מבקש לראות את פניו של האל, והאל אומר לו, לא יראני אדם וחי, אתה לא תוכל לראות את פניי. וראית את אחוריי, רק את אחוריי תראה. כמובן שהרמב"ם מקדיש לקטעים האלה לא מעט פרשנות, כי האל הוא לא גוף, אין לו פנים, במובן הפשוט של המילה, אין לו אחור. הפנים בשביל הרמב"ם זה המהות, לא תוכל לדעת את מהותי, הרי אנחנו מכירים ומזהים אדם דרך פניו. אז האל אומר, את המהות שלי לא תוכל לדעת. תוכל לדעת את אחוריי, דהיינו תוכל לדעת את העולם, את מה שבא בעקבותיי, מה שאני מייצר, מה שאני יוצר, מה שבא בעצם העובדה שאני נוכח אולי. ובאותה התגלות, האל אומר למשה, אנוכי אעביר כל טובי על פניך. והרמב"ם אומר, כל טובי על פניך זה העולם. אני אראה לך את כל הטוב, ההוויה. ההוויה, מה שיש, היש הוא הטוב. הרמב"ם כהוגה, זה דבר מאוד מאוד מרכזי במחשבה שלו, חייב לאשר את העולם, לאשר את המציאות כפי שהיא, בגלל שהוא רואה בטבע את הגילום העמוק ביותר של האל בעולמנו. עכשיו לכאורה, מהי בעיית הרע? בעיית הרע היא במובן מאוד עמוק התלונה של האדם על המציאות. היא חוסר אישור של העולם. ולכן הרמב"ם חייב לטפל בבעיית הרע. לא רק שאלה לכל השקפה דתית, אלא כשאלה מסוימת לתמונת העולם שלו. וכשהוא ניגש לטפל בבעיית הרע, בפרקים שבאים אחרי פרקי הנבואה שאותם תיארנו, בתחילת החלק השלישי של מורה הנבוכים. הוא אומר, כשבוחנים את הרעות שגורמות לאדם תלונה, אגב, גורמות לו גם לחתור למציאות שבו העולם עצמו יוחלף, שאולי יש גם עולם אחרי העולם, ששם עולם שכולו טוב. כשבוחנים את התלונות האלה, מסתכלים ואומרים, אומר הרמב"ם, לרע יש 3 מקורות. מקור אחד, ראשון, זה הרעות שאדם עושה לחברו. הרבה מהרע בעולם הם תוצר של מאבקים, של קונפליקטים. כמובן, הקונפליקט שאדם משקיע בו המון מאמץ כקונפליקט מאורגן, המלחמה, יוצרת זוועות אדירות. אומר הרמב"ם שמסתכלים על סוג הזה של הרעות, לפחות לפי האנליזה שלו, הם תמיד תוצר על מאבק על משאב מוגבל, טריטוריה, כוח. ומנקודת מבטו של הרמב"ם, כשמסתכלים על המציאות, המציאות היא כזאת שככל שהצורך הוא הכרחי יותר לקיימנו,
כך הוא יותר זמין ומצוי. אוויר יש לכולם, מים יש מספיק לכולם, מזון בסיסי יש מספיק לכולם. דהיינו, העולם, כפי שהוא, מספק את צרכינו במובן של יש בו משאבים לא מוגבלים לצורכי קיומו של האדם. מתי מתחיל מאבק על משאבים מוגבלים? כשהאדם מפנים תכליות לא ראויות, הוא רוצה למשל זהב, הוא רוצה למשל כוח, הוא רוצה למשל כבוד, אז באמת אין לו משאבים בלתי מוגבלים ומתחיל קונפליקט. דהיינו, הרוע הראשון, הרעות הראשונות, הן לא רעות שנובעות מעצם המגבלות של המציאות, אלא מהפעלה, מהפנמה של תכליות לא ראויות, שיוצרות קונפליקט שבעקבותיהם האדם אחרי זה מתלונן על המציאות. אגב, אני יכול להביא אנלוגיה מאוד מעניינת. בחברה שלנו, אם אני חושב שאחת ההנחות הבסיסיות ביותר של כל חברה היום, מערבית, זה שצריכה להיות צמיחה הולכת וגוברת של הכלכלה. שנים בלי צמיחה הם שנים של כישלון, סטגנציה. העולם לא בנוי לצמיחה הולכת ומתמדת. זאת אומרת, צמיחה הולכת ומתמדת משמעותה כילוי של משאבי טבע, שיכול להיות שהם יגזרו כליה על האדם, אבל אז האדם יבוא ויגיד, תראה המציאות הזאת, תראה כמה היא לא מתאימה לנו, הבית הזה לא מוכן, אנחנו לא בבית, העולם הוא לא ביתנו. אבל העולם הוא לא ביתנו בגלל שאימצת תכלית לא ראויה, שהשחטת במובן האקולוגי, הסביבתי בהקשר שלנו. צמיחה מתמדת היא דבר שהקוסמוס כפי שהוא אולי לא יכול להכיל. הקוסמוס, אני מתכוון להוויה פה שלנו בכדור הזה שבו אנחנו חיים. וכשמסתכלים על הדבר השלם, החתירה הרוחנית של האדם, שהרמב"ם חושב שהיא המבע העמוק ביותר לשלמותו של האדם. החתירה הרוחנית אל האמת, ברוח אין קונפליקט. זה אחד הדברים הכי מעניינים. אין סכום אפס. העובדה שאני יודע משהו, העובדה שקניתי איזושהי תובנה עמוקה לעולם, לא גוזרת, לא באה על חשבון היכולת שלך להכיר, להבין, להתפתח באופן רוחני, נפשי, תודעתי. ולכן אומר הרמב"ם את הדבר הבא, נגיד ככה, במונחים כלכליים, בתחום הרוח אנחנו תמיד פרטו אפישנט, אנחנו תמיד לא נגיע לנקודה שבה רווח שלי יהיה הפסד שלך. ובשלב הזה של הטיפול שלו בבעיית הרע אומר ככה, המציאות היא טובה, העולם כפי שהוא הוא עולם נכון. הוא מזמן לנו את כל צרכינו הבסיסיים כמו שאנחנו צריכים אותם. הוא עצמו לא מחולל קונפליקט. גם אנחנו כבני אדם שחותרים למשהו מעבר לתחזוקת הקיום, בחתירה העמוקה שלנו לא נגיע לידי קונפליקט. זה אחד הדברים המעניינים מאוד על משאבי הרוח. הרעות שאדם עושה אחד לשני מקורם בהפנמה של תכליות לראויות שמייצרות מציאות מלאכותית של קונפליקט על משאבים שהיא בעצם לא אמורה הייתה להיות. אז השלב הראשון, אם נרצה, של אישור ההוויה, קשור באופן המיוחד שבו הרמב"ם מבין את המציאות של קונפליקט חברתי ואת המציאות של מלחמה. יכול להגיד, אם יש מרכיב משיחי אוטופי במחשבה של הרמב"ם, זה לא שאנשים, שהטבע ישתנה ועכשיו נוכל לקטוף כסף מהעץ, ושהחיות לא יטרפו אחת את השנייה יותר. וגר זאב עם כבש אצל הרמב"ם, וגר זאב עם כבש זו מטאפורה להרמוניה אנושית, לא לשינוי הטבע.
ההרמוניה האנושית תיווצר לא בגלל שהטבע ישתנה, הטבע הוא טוב, אלא בגלל שהחתירה האנושית תהפוך לחתירה אל הרוח, ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. בשלב הזה היכולת להשיג הרמוניה אנושית תהיה יותר אפשרית. אגב, אני רוצה להעיר, זה מאוד מעניין, גם במחקרים מודרניים, אפילו על תופעות טבעיות קשות, כמו בצורות, שגורמות למוות, למחסור, לתת תזונה, לתוצאות מאוד קשות. יש כלכלן הודי בשם אמרתיה סן, שקיבל פרס נובל, בין היתר בעבודה מאוד מעניינת שהוא עושה על רעב. הוא עצמו, אני חושב, כנער, היה חשוף לזוועות של הבצורת בבנגל, בהודו. דבר שכנראה הביא אותו לעסוק בשאלה הזאת ככלכלן. הוא אומר את הדבר הבא, גם במצורת יש מספיק אוכל לכולם. זאת לא הבעיה. הבעיה בבצורת זה שאנשים איבדו את כוח הקנייה שלהם. נניח שאתה חקלאי, ועכשיו אין לך יבול. אתה בבצורת, וזה כבר שנתיים שאין יבול. אין לך מה למכור. והחליפין שתמיד מתקיימים, אתה כבר נמצא מחוץ לחליפין האלה. מי שיש לו אוכל לא יבוא אליך. יש מספיק אוכל. ולכן אמרתי הסן דבר מאוד מעניין, אל תחלקו אוכל בשנת בצורת. תחלקו כוח קנייה, או עבודה או כסף. האוכל כבר יגיע. הייתי אומר, על דרך ההשאלה, יש פה איזו אינטואיציה רמב"מית. העולם כפי שהוא, יש בו את רוב אהבתו וחסדו של האל, משום שהוא מספק כפי שהוא את צרכיו הבסיסיים של האדם, וככל שהצורך הזה הוא יותר בסיסי ויותר חשוב, ככה משאב הזה הוא יותר זמין ויותר מצוי. זאת הערה אחת. המקור השני לרוע, הוא הרעות שהאדם מביא על עצמו. והרעות שהאדם מביא על עצמו, אצל הרמב"ם, קשורות לכך שבתפיסה שלו רוב המחלות, זה מאוד מעניין, הרמב"ם כמובן גם היה רופא גדול, רוב המחלות הן תוצר של תזונה לא נכונה, או אם נרצה ככה, תוצר של חוסר השליטה של האדם על התשוקה שלו. ואדם מביא על עצמו הרבה רעות בגלל תכליות ותשוקות, הרבה אגב גם כאבים נפשיים. הוא לוקח על עצמו סיכונים והימורים, והוא חושף את עצמו לטלטלות של המזל, של הגורל, ואחר כך הוא מתלונן על רוע העולם. הרבה מהצרות שקורות לאדם הן מתרחשות לעצמו שוב, בגלל שהוא מפנים תכלית לא נכונה על חייו. נרצה ככה, אדם ששואף אל הרוח, יש לו מה שהוא צריך, זה מינימום מסוים של קיום שהוא יוכל להשיג בתנאים של חברה סבירה ותקינה. הרעות השלישיות, וכאן המקור השלישי של הרוע, וכאן אולי איזו נקודת חולשה, אולי במחשבה של הרמב"ם, אבל הרמב"ם לפחות חשב שכך הם פני הדברים. יש רעות שאנשים גורמים אחד לשני, בני אדם גורמים אחד לשני. יש רעות שאדם גורם לעצמו, ויש רעות שהן נגזרות מעצם עובדה של האדם היותו יצור חומרי, רעידות אדמה, בעלי מומים. וצריך לזכור, לפחות לפי הרמב"ם, הרעות האלה הן נגזרות מעצם עובדת היותנו יצורים חומריים. אי אפשר, לפחות לפי המחשבה של הרמב"ם, להיות מי שאנחנו ולהגיד שאנחנו רוצים להיות יצורים שהמוות לא יתרחש בחיינו. אי אפשר להיות בו זמנית יצור חומרי ולרצות להיות יצור נצחי.
דהיינו, יש מגבלות, או מה שהרמב"ם יקרא העדרים, שהן נגזרות של עובדת היותנו מי שאנחנו. כן? הם לא רע. הם חלק מעובדת... אם אנחנו רוצים להיות יצורים חומריים, דהיינו אנחנו רוצים, זה מה שהאדם רוצה, הוא קשור להווייתו המסוימת שלו, הוא לא יכול להיות גם יצור חומרי וגם להגיד, אני לא רוצה שהחומר הזה לא ימות, לא יכלה בצורתו המסוימת העכשווית. אני לא רוצה שלא יקרו בו שום תקלות. יש מעצם היותנו מי שאנחנו, יש פגעים, יש מגבלות, אבל הן נגזרות של ההגדרה העצמית שלנו כמי שאנחנו. וכשמסתכלים על הטיפול שלו בבעיית הרע, רואים אישור מאוד עמוק של המציאות. ויש שני מהלכים שהרמב"ם דוחה. מהלכים קלאסיים, כניסיון להתמודד עם בעיית הרע. והמהלכים האלה קשורים לטענה של בעולם אחר, יהיה עולם אחר, או העולם שאחרי העולם, או העולם הבא, שבו לרשע ייגמל רע, לצדיק יינתן. הרמב"ם לא רוצה להשתמש במכניזם של העולם הבא כדי לפתור את בעיית הרע. אגב, במובן הזה הוא מאיר הערה מאוד נכונה, צודקת. זה מסוג הפתרונות, אגב, שמעצימים את בעיית הרע, לא פותרים אותה. אתה שומע אותם הרבה פעמים, אתה אומר, תשמע, זה שאתה רואה צדיק סובל עכשיו, אתה לא יודע כמה הוא ייהנה, איזה שכר הוא יקבל אחרי מותו. אתה שואל, רגע, למה הוא צריך לסבול כדי לתת לו שכר? ואותו ההפך, זה שאתה רואה רשעים צולחים ומשגשגים, בגיהנום עוד הם יחטפו. זאת עמדה שהרמב"ם דוחה אותה, אגב, בגלל שצריך עוד עולם מעבר לעולם כדי לאשר את העולם שלנו. וזו עמדה שהרמב"ם שולל באופן עקרוני. כמובן שהרמב"ם גם שולל את ההאשמה של החוטא כפתרון לכל רע שיש בעולם. יש רעות, כמו שאמרנו, שהן נגזרות מעצם עובדת היותנו יצורים חומריים בחומר כפי שאנחנו. הערה נוספת שיש לרמב"ם על שאלת הרע, שהיא מאוד מעניינת, קשורה לפרשנות שלו לספר המרכזי במחשבה היהודית שעוסק בשאלת הרע, וזה ספר איוב. כל הרפלקסיה של העולם היהודי על בעיית הרע מטפלת בספר איוב, שזכה לפירושים מכיוונים שונים. הרמב"ם מציע את הפירוש שלו, כמובן, כשהוא בא לטפל בבעיית הרע, וכאן יש תודעה דתית עוד יותר עמוקה ממה שתיארנו קודם, שקשורה כמובן לאישור המציאות. והיא באה לבאר רגע בספר איוב, כל מי שקורא את הספר הזה מתאר אדם צדיק, ישר, ירא שמיים, תם, שבאות עליו צרות נוראות, והוא, חבריו שבאים לנחם אותו על הצרות, עושים דבר שלא מעט נוקטים בו כשהם נתקלים בסבל, והם אומרים לו, אל תערער על שלמותו וצדיקותו של האל, תפשפש במעשיך, אתה חטאת. ראו מי זה נקי עבד. אין דבר כזה שהנקי, שהצדיק עובד. ואיוב מוחה. איוב אומר, אני מוכן, אני רוצה ללכת לקבר כבר, אבל אני לא אלך בתור השם. אגב, זה מצב מאוד עדין. ואלוהים, בספר איוב, מאשר את עמדת איוב. הוא אומר, לא דיברו איוב נכונה. כן? הרעים של איוב האלה, לא רק שהם לא דיברו נכון, במובן מסוים גם הם הראו את
מצבו של איוב. לא רק שהוא סובל, לא רק שבאו עליו רעות, הוא גם אשם. זה דבר שלא יעשה לסובל. אגב, זה מצב עניינים שבו ניסיון לפתור את בעיית הרע מוסיף רוע, לא מקל את בעיית הרוע. חז"ל קראו בתלמוד, מה שעשו רעי איוב לאיוב נקרא הונאת דברים, כן? כי הם כאילו באו להגן על חפותו של איוב, והם אמרו לו, אל תכפור, אל תטיח דברים כלפי מעלה, אבל בעצם הם הזיקו לו כי הם האשימו אותו. ויש פה באיזשהו מובן אולי אפילו שמחה לאיד של האנשים האלה. בכל מקרה, הרמב"ם דוחק בעקבות ספר איוב את האשמת איוב, ויש לנו בסוף הספר, האל, איוב תובע את האל למשפט, ואומר לו, אני רוצה שתופיע, אני רוצה שתסביר לי למה קרו הדברים האלה, למה התרחשו, אני הרי לא אשם. והאל אומר, באמת, אני לא מטיל בך אשמה. והוא נושא איזשהו נאום, שהוא אחד מהשיאים הפואטיים, הליריים של ספרות המקרא, שבו הוא מתאר את עוצמת הבריאה, את יפי הבריאה, את גדולתה, ואומר לאיוב, אתה היית שם כשאני עשיתי את זה? והקורא של הנאום הזה, שכמובן אי אפשר שלא להתרשם מהעוצמה האדירה של הנאום, שואל, איזה תשובה הייתה פה? אוקיי, היקום הוא נשגב, ברור, האדם הוא קטן. וכשהרמב"ם מסביר את תשובת האל לאיוב, הוא מסביר עוד דבר עמוק שקשור בקבלת ואישור המציאות לפי תפיסת הרמב"ם. הוא אומר את הדבר הבא, מה ענה האל לאיוב? אומר, כשמסתכלים על התשובה של האל לאיוב, רואים דבר מאוד מעניין בתשובה הזאת. אלוהים אומר, אתה יודע איוב, רוב הגשם אגב יורד במדברות, במדבריות, באוקיינוסים, בימים. העולם הוא עצום. והטעות של איוב הייתה שהוא חשב שהוא מרכז ההוויה, כל דבר קורה בעדו או נגדו בעולם. ואז כשקרה משהו, הוא אומר, מה אני עשיתי שהדבר הזה קרה לי? למה זה מגיע לי? באה רוח ופרקה שם את הבית שלו על יושביו. הוא אומר, אני לא עשיתי, לא מגיע לי את זה. ומה שמתרחש בספר איוב, כתשובה לאיוב, זה שכדי שהאדם יקבל את המציאות, הוא צריך להבין שהוא לא מרכז ההוויה, הוא לא נזר הבריאה. אגב, הרמב"ם, בניגוד ללא מעט הוגים אחרים במחשבה היהודית, לא חשב שהאדם הוא מרכז ההוויה. וכשהתלונה, חלק מהתלונה על המציאות, נובעת מאיזו תפיסה, אם נרצה, נרקיסיסטית, אינפנטילית, לפחות בתפיסה הזאת, שהאדם הוא עומד במרכז ההוויה, וכל דבר קורה או נגדו או בעדו, והוא מתלונן. וכשהוא מבין בעומק שזה לא נגדו ולא בעדו, יש עולם שהוא מרכיב מסוים, שולי באיזשהו מובן של ההוויה, הוא גם יכול לקבל את ההוויה הזאת ולאשר אותה כהוויה בעלת שלמות, כהוויה בכללה רבת חסד. אגב, המקרא הזה של הגשם הוא מאוד מעניין, כי כשמסתכלים על התיאולוגיה המקראית שלפני איוב, ונגיד בספר דברים, אומרים, אם תהיה בסדר ירד גשם, אם לא תהיה בסדר לא ירד גשם. בא ספר איוב ואומר, בכלל רוב הגשם יורד במקומות שאין בהם בני אדם. יש הוויה. ומה שעובר איוב זה משהו שאחרי זה עוד קצת נעמיק בו בטיפול של הרמב"ם בחוויה הדתית, הוא עובר למושג של היראה. דהיינו, לתודעה של מקום צנוע, אם נרצה אפילו שולי בהוויה, שמאפשר את קבלת המציאות הזאת. אנחנו, אנשים שמתלוננים בעיית הרע, אם אני אמשיל משל, הם דומים לעכברים שמתלוננים לקבלן, שנקודות היציאה למטבח שלהם לא היו מסודרות כל כך טוב. כן? זאת אומרת, אוקיי, זה בהנחה שכל המבנה הזה, כשהוא נבנה, הוא שאל, האם הוא לנוחיותך או לא לנוחיותך? יש הוויה.
וחלק מהשלמת המציאות, אחרי שהאישור של ההוויה של הטבע, הוא תלוי בשינוי בתודעת האדם כמרכז ההוויה. אגב, זה קשור למהלך שדיברנו עליו לא מעט כשעסקנו ברמב"ם. העובדה שהאדם חושב שהוא מרכז ההוויה, התמונה הזאת שבלעז נקראת אנתרופוצנטריזם, דהיינו המרכזיות של האדם בהוויה, היא גם הסיבה לאנתרופומורפיזם, סליחה על האיזמים, כן? היא גם הסיבה שהאדם מעניש את האל, שהוא חושב עליו במונחים אנושיים, כי הוא מרכז הבריאה, מן הסתם גם כשיש אל הוא בערך נראה כמוהו. דהיינו, במאבק של הרמב"ם בהאנשה, יש לו גם השלכות לא רק על תמונת האל, אלא על החוויה הקיומית של האדם בעולם, לא כנזר ותכלית הבריאה. דהיינו, כשאנחנו מסתכלים על הטיפול של הרמב"ם בשאלת הרע, אנחנו רואים את הקו הכללי, אם נרצה, של הקדמות, שבו הטבע והמציאות היא המדיום הבסיסי ביותר לתודעה הדתית, ובשביל זה צריך לאשר אותה, ולא צריך לשלול אותה באמצעות שאלת הרע. מכאן אנחנו עוברים, והרמב"ם עובר במורה הנבוכים, לשאלת ההשגחה. עדיין אתה אומר, מהי השגחה? האם הטבע, האם המציאות שלנו רגישה ומגיבה לעובדה שהאדם מטיב את דרכיו או לא? או שההוויה היא עיוורת? וכדרכו, כשהרמב"ם הולך לעסוק בטיפול בשאלות ההשגחה, הוא פורס כמה שיטות, כמה השקפות, שהוא אחרי זה יביע את ההשקפה שלו. ומבין ההשקפות המרכזיות שהרמב"ם שולל, נפרוס 3 השקפות כאלה. הוא אומר, יש כל מיני עמדות להשגחה. יש עמדה שאומרת, הכל מקרה, האטומיזם האפיקורי, בעצם אין סדר, אין כלום. העולם שלנו אינו אלא תוצר של התנגשויות מקריות של אטומים, שהוא שרירותי ומקרי. זו התפיסה שהרמב"ם שולל אותה ככפירה. יש לנו את התפיסה של המותקלמים, של הפילוסופיה האסלאמית הקלאמית, שאומרת שהכל השגחה, הכל רצון, כל דבר שקורה בעולם הוא ביטוי לרצונו של האל, אפילו עלה שנופל, שנושר מאיזה עץ בשלכת, גם זה החלטה רצונית של האל, הכל רצון. הרמב"ם גם דוחה את העמדה הזאת. ויש את התפיסה של אריסטו, שאומרת, יש סדר, יש מושגח, אבל מה מושגח? מושגח זה הקיום של המין, הספישיס, המינים. בטבע יש מציאות שמאפשרת ומחלקלת את המינים, את הסוגים האורגניים בהוויה ששורדים לעד והם לא נתונים למקרים וכו' וכו'. אומר הרמב"ם, ופה אנחנו נצטרך להעמיק בתפיסת ההשגחה שלו, הוא אומר את הדבר הבא. רוב בני האדם נתונים למציאות הטבעית. דהיינו, מעשיהם, הווייתם, היא נגזרת של המציאות הטבעית, שכמו שאמרנו, המציאות הזאת עצמה היא טובה, היא מאפשרת, בהנחה שתפנים את התכליות האנושיות, קיום זמין, קיום משגשג. אבל רוב בני האדם נתונים למצב הזה. השגחה פרטית, דהיינו מסוימת, שהיא לא נגזרת רק של החוק הכללי, קיימת רק על השלמים שבבני האדם. דהיינו, אומר הרמב"ם, השגחה היא הישג של יחידים. היחידים האלה הם באמת מושגחים באופן טבעי. האנשים של הדוגלים, הפרשנים של הקריאה השמרנית של מורה הנבוכים אומרים, הנה, אומרים, כמו בהתגלות, משה, כמו בבריאה, יש מקום להתערבות רצונית של האל. מבודד, מוגבל. במקרה הזה, כל העולם הוא תחת הטבע, היחיד שהתעלה הוא מושגח, הוא מוגן ברצונו של האל. הקוראים הרדיקליים, ופה אני חושב שהם כן תופסים משהו אולי כפרשנים
יותר עמוקים על מושג ההשגחה, אומרים משהו אחר, אומרים ככה. היחיד מושגח לא בגלל שהאל מתערב למענו ולטובתו, אלא, ופה אני מתאר, אני במובן מסוים עושה פרפרזה, ניסוח מחדש של עמדתו של אחד מקדמוני הפרשנים של מורה הנבוכים, בנו של שמואל אבן תיבון, יהודה אבן תיבון, שיש לו איגרת על ההשגחה שבה הוא מטפל בשאלה הזאת, גם בשיחה עם אביו. והוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר, היחיד השלם, זה שאצל הרמב"ם היחיד השלם הוא גם זה שיודע, המשכיל, הוא גם שלם במידותיו, בתשוקות שלו, הוא שליטה עצמית, הוא גם יודע. היחיד הזה מתוגמל. לא בגלל שהאל שומר עליו באופן רצוני, אלא בגלל שבהבנתו את העולם, בשליטה שלו על תשוקותיו, הוא מצליח לשרוד ולשגשג יותר מכל אדם אחר. יש קורלציה מסוימת, יש פה איזו ראייה אופטימית, לא פטליסטית של העולם, בין השלמות האנושית אם נרצה, השגשוג האפשרי. האדם השלם יודע מתי יהיה סיכון, מתי לא יהיה סיכון, על מה ראוי להסתכן. בשליטה שלו על התשוקות שלו, העולם מתגמל, העולם, לא האל. האל במובן, האל מתגלם באשר העולם הוא חלק ממנו. כן? המציאות שהיא נובעת מהאל, מתגמלת, רגישה, יש לה רגישות לסוג מסוים של שלמות. למה? כי האדם היודע השלם הוא מושגח. למה הוא מושגח? כי בעצם ידיעתו, בעצם השליטה שלו על הדחפים שלו, הידיעה שלו, עולמו יהיה מוגן יותר. זאת אומרת, יש לנו גם פה תפיסת השגחה, שהיא מוסברת על פי העיקרון של הקדמות. דהיינו שהאדם השלם, ההשגחה היא הישג, האדם הזה מתוגמל באמצעות המסגרת הסיבתית עצמה בלא התערבות רצונית שלהם. למה יש עמדה יותר פופולרית של השגחה שפעילה? אומר הרמב"ם ואומרים פרשניו, זה חלק מהאמונות ההכרחיות. ובאמונות ההכרחיות כולם צריכים להיות מושגחים. גם הרשעים, גם הבינוניים. כי הם צריכים לדעת שהאל יעניש אותם ויגמול להם שכר כדי לייצר להם מוטיבציה למלא את החוק. ולא רק זאת, ההשגחה הזאת היא לא נגזרת של המציאות הטבעית באשר היא, אלא היא פעולה רצונית של האל ביחס אליהם. זה חלק מהאמונות ההכרחיות. האמונה הפילוסופית היותר רדיקלית של מורה הנבוכים שאותה יש להסתיר, זה להגיד שרק היחידים מושגחים, וגם ההשגחה הזאת היא פונקציה של הסדר הסיבתי עצמו, ולא של ההתערבות הרצונית שלהם. אז מה עשינו? בעצם ראינו עד עכשיו שיש מהלך מאוד עמוק במורה נבוכים. יש כאלה שיגידו, זה ההישג הפרשני הגדול, ההגותי הגדול של הרמב"ם במורה נבוכים, או אחד ההישגים. וזה שהוא לוקח מושגים מרכזיים של ההגות היהודית, נבואה, התגלות והשגחה, ומייצר ומספק להם הסבר קוהרנטי, סיסטמטי, מאוד עמוק, על הדרך של הקדמות, דהיינו בלי התערבות רצונית של האל. ולהסבר הזה יש עוצמה דתית. ומקורה של העוצמה הדתית נובעת מעובדה מאוד עמוקה בתודעה הדתית של הרמב"ם. מהעובדה שהטבע עצמו, המציאות עצמה, היא גילום רצונו או חסדו או גילויו של האל באופן העמוק ביותר. ואם נבין אותה לעומק ונאשר אותה, נראה שמושגי היסוד של הדת קשורים באופן אינטימי לסדר הסיבתי עצמו, כמו שראינו בנבואה ובהשגחה. הנושא הבא שמגיע במורה הנבוכים, פה אנחנו כמעט עוקבים אחרי סדר הספר עצמו, שקשור באותה שאלה של רצון או חוכמה, של חידוש או קדמות. זה המושג של טעמי המצוות, ונטפל בו בהמשך.